בכל הצבעים. היי חברים וחברות שלי, אני כאן בשדה התעופה שלנו, כי אני הולכת לטוס למסעדת שוקולד מטורפת ביוון. כן, כן, אתם שמעתם נכון. ואתם הולכים לבוא ביחד איתי. אז אתם מוכנים? קדימה, בואו נמריא. סתיו, סתיו, בכל הצבעים. סתיו, סתיו, מציירת ציורים. רוקדת ושרה חברה עולמית. חולמת, מדמיינת, גם אתם יכולים. שלום לכל הנוסעים, כאן סתיו בכל הצבעים, ואני רוצה לאחל לכולנו טיסה נעימה. זאת אני. באמת? כן, תראי. איזה מרגש. נכון? כן, ממש. איזה כיף. הנה המזוודה שלי. איזה כיף, נחתתי ביוון, ועכשיו אני נוסעת למלון. וואו. איזה כיף, אני במלון, בחדר. לפני המסעדה היום בערב, אני קצת מטיילת לי בעיר, ותראו, כאן מאחוריי יש מקום שנקרא פרלמנט, שזה כמו כנסת ישראל, ואתם רואים את השומרים שמאחוריי, שלבושים ממש מצחיק. שימו לב גם לנעליים שלהם ולבגדים. כל שעה השומרים מתחלפים, ואני הולכת לצלם לכם את זה. יש להם טקס שממש נראה כמו ריקוד, והם עושים את זה ביחד בצורה מדהימה. Oh my God, אני לא מאמינה, באמת לשם אני הולכת? זו מסעדה, אתם רואים? יואו, זה כבר נראה משוגע. וואו, תראו, תראו את המקום הזה, וזה עוד מרחוק. בואו, בואו מהר. אני הגעתי למסעדה שכל כך חיכיתי אליה כבר, מסעדת השוקולד המטורפת ביוון, ועכשיו אני נכנסת פנימה, אז קדימה, סוף סוף! אני מתרגשת ברמות, תראו איזה יופי, וזה רק בחוץ! וואו! וואו, מה זה המקום הזה? וואו, תודה רבה. סתיו, סתיו, בכל הצבעים. סתיו, סתיו, מציירת ציורים. רוקדת ושרה חברה עולמית. חולמת, מדמיינת, גם אתם יכולים. המסעדה הזו כל כך מטורפת, אני רוצה להראות לכם עוד ממנה. בואו תראו מה מחכה לנו בקומה למעלה. כמובן, זה המקום בשבילי. כיסא המלכה. תקשיבו, המקום הזה בכל הצבעים, באמת במיוחד בשבילי. עכשיו בואו נראה מה יש בתפריט. וואו, אומייגאד, זה מטורף, תודה. איזה כיף, יו, תודה רבה. יש לי כאן
המתנה המיוחדת הזאת, שיש בפנים המון קרמים וטוטים וגלידה, וכמובן שוקולד לבן, פירות יער, ויש לי פה שוקו מטורף. תראו את הדונאט, אני חייבת לתת לו ביס. וואו, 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 כמה שזה מתוק. איזה חלום. ורגע, אני חייבת גם לטעום מהכינוח היפה הזה. מוכנים? אני שוברת את זה. אחת, שתיים, שלוש. יו, תראו מה יש בפנים. יו, תראו את המוס. יו. וואו. הלוואי הייתי יכולה לתת לכם לטעום. תיאבון לי. בפנים שוקולד. זה ענק. חברים וחברות שלי, אין ספק שעכשיו אני הולכת לישון עם חיוך מאוזן לאוזן. איזה כיף לי שהצטרפתם אליי לחוויה המדהימה הזו. אני אוהבת אתכם בכל הצבעים. ביי! סתיו, סתיו, בכל הצבעים, קוראים לי סתיו, בכל הצבעים.